שלום, אלו כיפות שהן מומלצות, זו הכיפה הזאתי, שזה מעוינים, כיפה סולידית, לא גדולה, לא קטנה מדי, מרגישה טוב, בטנה, זה סוג של כיתוב שאנחנו עושים, שהוא לא יורד בציפורניים, שזה הכי מתאים, אז זה הכיפה המעוינים, יש את הכיפה שהיא גם מומלצת, שזו הכיפה הזאת, שזה זיגזג כפול, שהיא גם כן כיפה בינונית, לא גדולה ולא קטנה מדי. ויש את הכיפה הזאת שהיא פחות, זה קצת יותר סולידית, וזה דוגמה של כיתוב פנימי שאנחנו עושים. יש הרבה רוצים היום כיתוב פנימי כדי שאנשים יוכלו להשתמש בכיפה לאחר האירוע שלכם. כל הכיפות האלה זה 6 שקלים. עכשיו זה אני אראה לכם כיפה שהיא עולה 9 שקלים, שיש אותה בכמה צבעים. היא כיפה יותר איכותית, יש לה בטנה יותר איכותית, יש לה מקום לשים סיכה, גימור יותר טוב. אתם תבחרו מה שאתם רוצים.